זה היה ב-12 לדצמבר, אני זוכרת זה טוב מאוד. באונייה היה יכול לצחוב 150 איש, לא יותר, היינו יותר מ-350. זה מדי, היה יותר מדי בשביל האונייה הקטנה הזאת. אחרי הצהריים התחיל עוד פעם המזג האוויר להשתנה. התחל יותר ויותר ויותר ויותר, וזה כבר היה צערה. ויותר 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 חזקה, והאונייה התחילה כבר להתפרק. אני קוראים לי רג'ין קנטי. נולדתי בבולגריה, בסופיה, ב-1921. האבא שלי אלבר קנטי, אמא שלי רחל. היה לי אחות יותר גדולה, דניס, אח שלי מוריס ואני רג'ין. אבא שלי היה עובד בחברה גדולה, צרפתיה דרייבוס. בגלל העבודה שלו הוא היה צריך לנסוע. והיינו נוסעים במיוחד בין בולגריה ויוגוסלביה. אז אני ואחותי היינו שמו אותו בבולגריה, ברוסה, בבית ספר פנימי, בפנימיה. אבל לא שמה שאומרים פנימיה פה, זה היה לוקסוס. בית ספר טוב מאוד, צרפתי, קוראים לו נוטרדאם דה סיון. אני עשיתי כל הלימודים שלי, עברתי שם. אותו חודש שגמרתי ביוני 1940, זה כבר תחילת המלחמה. בזמנו הדרכונים לא היה כל כך חשוב, ואנחנו הילדים בכלל לא היה לנו דרכונים, היינו לנו בדרכון של ההורים, אבל בגלל שלא היה לנו מסמכים בולגרים, הבולגרים כבר בהתחלת המלחמה בהשפעה של הנאצים, אמרו שהם לא יכולים לקחת אחריות לכל היהודים שהם לא בולגרים. ככה שהם ביקשו אותנו שנעזוב בולגריה. מלחמה, אנחנו בלי מסמכים כבר, בלי בכלל, לא אווירונים, לא טיסות, לא אוטובוסים, לא רכבת, שום דבר. אז איזה יהודי קנה, אני לא יודעת איזה אונייה, אני אומרת אונייה, אבל באמת זו לא היה אונייה, זה היה כבר במצב מאוד מאוד גרוע. אונייה שהיה מביאה פחם מטורקיה לבולגריה ומבולגריה לטורקיה, זה היה הדבר הרחיד שהיינו יכולים לקחת כדי לעזוב, בגלל ששמו אותנו בגבול הבולגריה בוורנה. מוורנה איסטנבול זה היה צריך לקחת יום, יום ולילה, אז לקחנו 3 ימים ויותר, והגענו לאיסטנבול בגלל שהים היה סוער, זה היה דצמבר. הים היה סוער מאוד, לא יכולנו להמשיך. הטורקים לא קיבלו אותנו, והיינו צריכים להישאר באמצע הים, ושם חיכינו עד שהים יהיה יותר טוב. בוודאי אתם מבינים שכשיצאנו מבולגריה כל הקהל לקח קצת לחם, קצת מה שאוכל בשביל 3 ימים, אבל היינו כבר 3 ימים עברו. אחרי 5 ימים השמש התחילה לצאת קצת. הטורקים אומרים, אז המזג האוויר יותר טוב, אתם חייבים לצאת, אתם לא יכולים להישאר יותר פה. וזה היה ב-12 לדצמבר, אני זוכרת זה טוב מאוד. באונייה היה יכול לצאת, לצחוב 150 איש, היינו יותר מ-350, אבל
350, וכל החפצים, כל המזוודות וכל מה שכל אחד נסע לקחת שהוא עוזב את הבית שלו. וזה מדי, היה יותר מדי בשביל העונייה הקטנה הזאת. אחרי הצהריים התחיל עוד פעם המזג האוויר להשתנה. התחיל יותר ויותר ויותר ויותר, וזה כבר היה שערה, שערה. ויותר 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 חזקה, והאונייה התחילה כבר להתפרק, והמים כבר התחילו להיכנס, אנשים כבר ילדו, היו המון אנשים, ילדים גם, למות אפילו באונייה, וכולם רצו לבוא לדק של האונייה, אבל זה לא עזר הרבה. ועד חמש בבוקר היינו ככה עומדים, כולם בוכים, מתפללים, היו נורא, האטמוספירה הייתה נוראית. בכי, תפילות, וגם אני מתפללתי, אמרתי, אלוהים, אתה לא יכול לתת לנו למות ככה. הייתי בטוחה שהוא יציל אותנו. היינו באונייה, אמא שלי, אבא שלי, אחי ואני. אחותי כבר הייתה נשואה ונשארה בבולגריה. אז בסביבות חמש, אני יודעת, בגלל שהשעון שלי אחר כך נעצר, עצר בחמש, אבא שלי אמר, תראה, אנחנו כולם יודעים לשחות, זרק אותנו במים. היה חורף, קר מאוד, וזה היה נורא, הסופה הייתה נוראית, ולשחות אי אפשר, אפילו אם ידענו לשחות זה לא היה עוזר, בגלל שאתה עושה צד קדימה, ואז רק הימה היה זורק אותה אחורה כל הזמן. איפה האמא, איפה אבא? אני לא יודעת כמה רחוק היינו, אולי 100 מטר, זה לא הרבה 100 מטר, אבל במצב כזה זה היה נורא. אני זוכרת זה כאילו שהיה היום. אני אמרתי, אני כבר לא יכולה. אין לי כבר כוח להתווכח עם הים. ואמרתי, אני כבר עוזבת. ובדיוק בזמן, הרגע שאני חשבתי על זה, אמרתי לעצמי את זה, גל ענק זרק אותי, וזרק אותי על חוף הים. כשיצאתי התחלתי לקרוא אותם, האמא, מוריס, אף אחד לא עונה. ופתאום גם יצא אבא שלי, בוודאי היינו כבר בלי בגדים שהים. והתחלנו ללכת, ופתאום איזה טקסי עבר. עצרנו אותו, אבא שלי ידע טורקית, אמר כמה מילים, אמר מה שקורה, והוא הביא אותנו, הטקסי הזה, הביא אותנו לתחנת משטרה. נתנו לי תקף מייל של חיילים, עדן מהחיילים נתן לי את המייל שלו. מה שאני יודעת אחר כך מהעיתונים ומה שסיפרו לנו אחר כך שסולידריות היהודית תקף כל איסטנבול על הרגליים ונתנו לנו את הבית של בני ברית. ואני כל הזמן הייתי בוכה, איפה אמא, איפה אח שלי, אבא שלי גם היה שם. הם כן, הם היו פיצויים קצת, הם בבית חולים קצת מסדרים אותם, אבל אחרי יומיים ידעתי שהכל היה שקר, הם כבר לא היו. נשארנו חודש, כמעט חודש, חודש קצת. הקהילה היהודית סידרו משהו שאנחנו נבוא לפלסטינה. לא היינו משפחה מאוד פטריוטית בכלל. ואני הייתי כל הזמן בפנסיון בבית, אז אף פעם לא דיברנו על פלסטינה. במצב שהיינו, לא היה לי מחשבות, היה רק את הסבל, רק סבל היה סבל. פתאום המצב שלנו במשפחה מאוד מסודרת, להיות בלי כלום.
בלי כלום. באנו לפלסטינה, אני לא ידעתי, אפילו להגיד שלום, לא ידעתי. שלחו אותי במשק הפועלות, אני שהייתי כמו פרינצסה בפנסיון הזה, פתאום שם אותי טופלנת תפוחי אדמה, לחלוף פרות, שאני פרה לא ראיתי בחיים שלי. הכל זה בשבילי זה היה משהו נורא טרגדי. זה לא טרגדי בעצמו, אבל בשבילי זה היה קשה מאוד, העבודה שם. לא רק עבודה, האטמוספירה שהייתי כמו אנאלפביתית שם. הייתי מאוד עצובה שם. ובינתיים הטורקיה התקשרו לנזירות בירושלים. אני לא יודעת איך עשו, מצאו אותי ושלחו איזה בחורה יהודיה שהייתה תלמידה אצלם לחפש אותי, והיא מצאה אותי במשק הפועלות. והיא באה ונתנה לי שני פיאסטרים, זה היה, ואמרו, כשתבואי לירושלים, תבואי עם זה. אבא שעוד לא היה בארץ. הוא בא חודש אחרי זה. כשהוא בא, הוא לקח איזה חדר, מאיפה היה לו כסף, אני לא יודעת, בטח עזרו לו. היה לו חדר בתל אביב, במקווה ישראל, אני זוכרת. ואני הייתי בזה, במשק הפועלות. כשהייתי במשק הפועלות, רציתי לבוא לירושלים, היה לי כבר את השני האגורות האלה. טוב, אז באתי לירושלים, קיבלו אותי יפה מאוד, ואני הרגשתי האווירה של הבית. כשהייתי כמה, 12 שנה הייתי בפנסיון הזה, התחלתי להרגיש טוב. נשארתי יומיים, שלוש, אני לאט, וחזרתי, אבל הם אמרו, מתי שאת רוצה, תבואי, אנחנו מקבלים אותה. החיים שלי התחילו לבוא אחורה, עם כל האווירה שהיה האנשים, שאפילו אחד שהכרתי בבולגריה. בשבילי זה היה משהו אחר. נשארתי בירושלים. כל שבוע הייתי חוזרת, כל שבוע, אני לא יודעת, הייתי חוזרת לתל אביב. עד יום שאמרתי לו, אבא, אני לא אבוא, אם אתה רוצה לעבוד, אתה בא. הוא כבר במשך הזמן שהייתי חוזרת, הוא הרגיש שאני לא אותו הדבר. שתים עשרה שנה הייתי בפנסיון. הייתי הולכת הביתה כל החגים, בוודאי הייתי חוזרת, אבל הייתי בפנסיון. הפנסיון היה כמו הבית שלי. הנזירות היו כמו, אני אהבתי אותן, הייתי מרוצה יפה, הכל היה יפה. אולי מצד שני היה לי משהו, לא מהמשפחה, אבל בגלל הבית ספר, היה לי משיכה רוחנית, היה לי משהו רוחני. מצד שני, לא היה לי שום דבר יהודי שיעזור לי. כשהייתי במשק הפועלות, אף אחד לא דאגת. אם לא היו הנזירות, אני לא יודעת מה הייתי עושה. אז יום שאבא שלי בא, הוא בא, עם העיניים נפוחות, בטח הוא בכה כל הלילה. ואני אמרתי לו, אני כבר. אז הוא כועס מאוד, כועס מעצב. אבל זה לא עזר לו, ואני נשארתי. וזהו, ונשארתי פעם בננזר. וכשהייתי כבר, עשיתי את הנדרים, הוא בא. שהוא אהב אותי, אני יודעת שהיה לו אהב אותי מאוד. ידעתי כלום, לא ידעתי שום דבר. אני כועס, עכשיו אני כועסת, שלא ידעתי שום דבר מה קורה במנזר.
לא עיתון, לא רדיו, לא טלוויזיה, כלום, לא היה לנו שום דבר. ולא ידעתי שום דבר, לא ידעתי מה קורה בעולם. אם לא היה את השואה, את הסלבדור, בטח הייתי מתחתנת והייתי עושה שטויות כמו כל הצעירים. אבל באמת היה משהו רוחני, אטרקציה רוחנית מאוד חזקה. והסביבה, אם בזמנו שבאתי בארץ, היו איזה יהודים, איזה החברה היהודית, הסוכנות, באה לדבר איתי, שאני לא ידעתי שום דבר על היהדות. כלום. שאני יהודיה, כן, הייתי יהודיה, בסדר. אבל יותר מזה, לא ידעתי כלום. זאת אומרת, לא היה לי שום אטרקציה ליהדות. אני 100% נוצריה ו-100% יהודית. אני ניצולי שואה, מלא כמו את כל הניצולי שואה שהיו באושוויץ ועוד זה. אני רוצה להגיד לכם, 6 שנים, כל שנה הייתי באושוויץ. כל שנה, 6 שנים, במיוחד הייתי שם באושוויץ, בוכה, כל יום בוכה על שם, מקבל את האנשים שהיו מעברים, להסביר להם. הייתי עוזרת שם, המנזר הקרמליטיות. הייתי כל שנה, חודש, חודש וחצי הייתי באושוויץ. להגיד להם כמה אני היום חיה את זה ומסבירה לאנשים מה זה אושוויץ. אבל אני לא עברתי את האושוויץ הזה. האושוויץ שלי זה המוות של אמא שלי ושל אח שלי. ולהיות מבן אדם לכלום. קודם כל, בן אדם להיות בן אדם. תהיה נוצרי, מוסלמי, יהודי, זה סקונדרי. קודם כל תהיה בן אדם. ואני רואה כל כך זה חשוב להיות בן אדם. בכל מה שחיים היום בעולם שלנו, יותר מכל דבר, צריכים להיות בני אדם.